כשהייתי גרה במיאמי, הייתי מסתובבת עם העשירים והנכונים, האלו שבגיל 24 עשו כבר 10 מיליון דולר. אני יכולה להגיד לכם שלמדתי כל כך הרבה מההתנהגויות שלהם. אז אני הולכת עכשיו להעביר אליכם את השלושה עקרונות הכי חשובים שהם לימדו אותי כשהייתי חברה שלהם. העיקרון הראשון הוא שלא אכפת להם כמה כסף אתה שווה, אכפת להם מה הערך שאתה מביא ומה ההזדמנויות שאתה יכול לפתוח להם. אני לא מיליונרית, אבל הערך שהבאתי לחברות שלנו, בין אם זה הערך של הרוחניות, של העומק, פרספקטיבות העמוקות שהייתי מנחילה להם. 2. הם פועלים מהר. תקשיבו, זה ג'ונגל בחוץ. אם בורא עולם שתה לכם מחשבה כלשהי על עסק מסוים, פשוט תעשו אותו. לפני שבן אדם אחר יחשוב את אותו הדבר ויעשה את זה לפניכם. 3. אין להם מעצורים כשזה מגיע לחלומות. אתם לא תראו אותם יושבים ואומרים, וואו, אני לא חושב שאני יכול לעשות את זה, אני לא חושב שאני בנוי לזה, אין אף אחד שיתמוך בי. תקשיבו, אני ראיתי אותם מדברים על סכומים אסטרונומיים, כאילו זה כלום בשבילם, והם היו מדברים על זה בכל כך כלילות, ולא היה להם אף מעצור או אף תקרת זכוכית שהם שמו לעצמם, כי הם פשוט האמינו בעצמם, וברגע שאתה מאמין בעצמך, ואתה יודע שאתה יכול להשיג כל מטרה שאתה רק רוצה, השמיים הם אפילו לא הגבול בשבילך. וכשאני אומרת את זה, אני מתכוונת לזה, כי היה לי חבר שפאקינג הטיס חללית לשמיים. כן, יש לי מישהו שהטיס חללית לשמיים, אז אפילו השמיים הם לא הגבול.